שלום תלמידי מגמת תיירות, שמי מאיה מזרחי, מורה לתיירות מקריית החינוך גינסבורג שביבנה. אנחנו בעוד שיעור תיירות, והפעם אנחנו לומדים על העמקים. העמקים, אזור בצפון הארץ, זה סדרה של עמקים מישוריים, והם נמשכים מבקעת הירדן בדרום מזרח עד צפון מערב, עד מישור החוף. אנחנו מדברים על עמק בית שאן, עמק חרות ועמק ישראל. אפשר לראות אותם במפה הזאת בצורה ברורה יותר. האזור הזה בעבר היה אסם התבואה של הארץ, האזור הפורה ביותר מבחינה חקלאית, ולכן כל אימפריה שעברה בו השאירה בה את השרידים שלה, לכן אנחנו רואים שם המון שרידים ארכיאולוגיים, אתרים ארכיאולוגיים. האזור מאוד כפרי, התיירות שם מתבססת על לינה כפרית. יש אכסניה בבית שאן ויש מלון למרגלות הגלבוע, אבל ברובה לינה כפרית של צימרים. אז מה נלמד היום? כמו תמיד, אנחנו מתעסקים בגנים לאומיים, בשמורות טבע, מנסים להבין מי הן האטרקציות התיירותיות שיש, ובאזור הספציפי שלנו, של העמקים, נדבר גם על צפאות. אנחנו מתחילים מאתר ארכיאולוגי, מגנים לאומיים, מזכירה, גן לאומי, מקום שהמדינה מחליטה לשמור עליו, מפני שיש בו שרידים ארכיאולוגיים. ויש פקחים ששומרים, מקום שהוא מוגן, שנבדק את הכניסה אליו וכו'. אז אנחנו מתחילים עם הגן הלאומי המאוד מיוחד, גן לאומי בית שאן. גן לאומי בית שאן הוא בעצם שרידים של עיר קדומה, עיר רומית קדומה שקראו לה סקיטופוליס. והיא מהתקופה הרומית, ונשארו שם באמת השרידים מהתקופה הרומית, בית מרחץ גדול, רחוב ראשי ששימש למסחר, תיאטרון רומי מפואר, ועוד כל מיני ממצאים. אנחנו מסתכלים במבט מלמעלה ורואים את כל העיר, כולל את התל שנמצא בה, ובואו ניכנס לסיור קצר בעיר. באמת קשה לתאר כמה מרגש להיות פה. פה אתה יכול להגיד את המשפט משק כנפי ההיסטוריה בלי לחשוב שזה קלישאה. רק תחשבו שבאתר הזה כאן בבית שאן יש היסטוריה שהיא בת 6,000 שנה ברציפות. 6,000 שנה ברציפות, זהו ניסים. ניסים בדוס מרשות הטבע והגנים. אהלן אהלן. ברוך הבא. ניסים, איפה נשב ונדבר קצת על מה שקורה פה? נשב בשורת המכובדים. המדהים ביותר, תדמיין את רמת האקוסטיקה של האתר, כש7,000 מוחאים כפיים. אני עכשיו בכוונה הורדתי את המיקרופון, ושימו לב איזה יופי זה נשמע בתוך החלל הזה. אן, דה, טרואה. ז'רוסלים פארי, פלן דה גראס, ווז אתה בני אנטר טוטה לפאר. אתה יודע, אני מתבונה עליך ניסים, יש לך ניצוץ בעיניים. אני בא לעבודה כל בוקר עם חדוות יצירה, עם לפתח עוד משהו, ליזום עוד משהו, כי האתר הזה הוא שונה מאתרים אחרים. הוא התחיל ב-86 עם חפירות, היה רק תיאטרון, פתאום חשפו את הרחוב, אתר חדש, פתאום חשפו בית מרחץ על 7 דונם. סיפרת לי שפעמים אתה בא לפה כשאין אף אחד, ומה קורה? יש ימים שהם שקטים. ואני מטייל כדי לראות את הרג'קטים של האתר כדי לתקן, אבל בין היתר אני כאילו עוצם את העיניים לשניות ומנסה לחשוב, וואלה, זה לא סתם עתיקות, פעם חיו כאן 40,000 תושבים. כדי אחד הדברים שריגשו אותי פה, זה העובדה שהיום כל אחד יכול להגיע לפה. אני מדבר על ההנגשה של המקום. אדם שהוא מוגבל, אין סיבה טובה למנוע ממנו לראות לפחות 40-50% מהאתר הזה. אמרת לי קודם שהחלק העליון שם שוחזר על ידי בני בית שאן. בני בית שאן. תתאר לך שאנשי השחזור האלה שעובדים למעלה מ-20 שנה מגיעים עם הילדים שלהם. והם מסתכלים ואומרים לילד, אבא עשה את זה. אתה מבין איזה גאווה מקומית זו? מעבר לזה שלנו מדריכים מתנדבים מגן קהילה, מבית שאן ומהאזור. והם באים שישי שבת בתורנות להדריך ללא תשלום.
אני מסתכל עליך, אני כבר מזיע כולי, אתה רגיל. אני רגיל לחום תרתי משמע. יש אנשים חמים, יש חם וגם אנשים חמים. אנחנו ממשיכים, והאתר הבא שאנחנו לומדים עליו הוא תל מגידו. תל מגידו נחשבה לעיר מאוד מאוד חזקה בתקופה הכנענית, ונשארו בה שרידים מהתקופה הזאת ומתקופות אחרות של אימפריות אחרות שעברו על העיר הזאת. מגידו הוא למעשה תל שכל אימפריה שבה בנתה עליו עוד ועוד, והשרידים נשמרו חלקם. לפי מסורת נוצרית, למרגלות מגידו התרחש אירוע אדיר שיהיה משהו כמו סוף העולם, ארמגדון, אולי משם לקוח המושג הזה. אז בואו נראה את הסרטון. תל מגידו הוא מהחשובים ומהמרשימים באתרי הארכיאולוגים של ישראל. ראשית ההתיישבות בו החלה באלף הרביעי לפני הספירה. בשנת 2005 הוכר האתר כאתר מורשת עולמית על ידי אונסקו. התל ממוקם כקילומטר וחצי מצפון לשער המוצא, מעמק עירון לעמק ישראל. שטחו כ-60 דונמים, ופסגתו גבוהה בכ-60 מטרים ממישור העמק אשר למרגלותיו. התל ממוקם בנקודה אסטרטגית חשובה וחולש על צומת דרכים ראשי, הכולל את דרך הים, העוברת בנחל עירון וממשיכה לרמת הגולן ולדמשק, את הדרך למפרץ חיפה ולאקו ואת הדרך לבית שאן. ממצאי חפירות ותעודות מצריות קדומות הראו שההתיישבות במגידו החלה באלף הרביעי לפני הספירה, התקופה הכלכוליתית. בראשית האלף השלישי לפני הספירה, תקופת הברונזה הקדומה, הייתה מגידו עיר שהוקפה בחומה אדירה. כמו כן, התגלה כי באלף השני לפני הספירה הייתה מגידו אחד מן המרכזים השלטוניים המצריים החשובים בארץ ישראל. החוקרים גילו במגידו 30 שכבות ארכיאולוגיות, החל מהתקופה הנאוליתית ועד התקופה האשורית, המסתרות על פני למעלה מ-4,000 שנה. בין הממצאים החשובים בתל מגידו ניתן למנות את אתר המקדשים והבמות, בו מבנים מרשימים החל מהמאה הרביעית לפני הספירה, שער העיר מתקופת הברונזה המאוחרת, המכונה השער הכנעני, שרידי ארמונות מהתקופה הזו, אסם גדול מהתקופה הכנענית, שער שלמה מתקופת הברזל, הבנוי בשיטת ראש ופיטין, שכיום מקובל לייחס אותו למאה התשיעית לפני הספירה, לתקופת בית עומרי, ארמונות מהתקופה הישראלית, האורוות המיוחסות כיום לתקופת ירובעם השני, ומפעל המים המרשים שהוא גולת הכותרת של הביקור במגידו. ראשיתו של המאגר כנראה בתקופתו של שלמה המלך, המאה העשירית לפני הספירה. אז נסללה דרך אילית שעברה בין שני קירות מקבילים אל המעיין שנבע מחוץ לחומה, בחלקו המערבי של התל. מאוחר יותר, כנראה בימיו של המלך אחאב, המאה התשיעית לפני הספירה, הוקמה מערכת מורכבת הרבה יותר, שתפקידה היה להסוות את המעיין ולאפשר שאיבה ממימיו מבלי לצאת מתוך החומה. המערכת כוללת פיר בעומק 25 מטרים שהגיע לסלע האם. בקרקעית הפיר נחרטה מנהרה באורך כ-60 מטרים ובגובה 3 מטרים. קרקעית הפיר נמוכה ממפלס המעיין, כך שהמים זרמו מהמעיין לפיר וניתן היה לשאוב את המים בעזרת חבל ודלי מבלי לצעוד במנהרה. מחוץ לשטח הגן הלאומי נמצאים אזורים נרחבים של מגידו, הקדומה יותר מהאלף הרביעי לפני הספירה. אז הייתה מגידו אחת הערים החשובות והגדולות ביותר בלבנט. כמו כן נמצאים סמוך לתל שרידי מחנה הלגיון הרומי לגיו, בעיר הרומית מקסימיניונופוליס, שעל חורבותיה ניצב הכפר הערבי לג'ון, שנמטש במלחמת השחרור. כן, זה מאוד מרשים לראות איך בנו את כל הערים האלה בתקופה שלא היו את כל הכלים שאנחנו מכירים היום. אנחנו ממשיכים לגן לאומי בית אלפא, ששם אפשר לראות רצפה מאוד מרשימה, רצפת פסיפס מאוד מרשימה מבית כנסת מתקופת התלמוד. האתר הבא שאנחנו מדברים עליו הוא מעיין חרוד, שהוא גן לאומי והוא גם פארק נופש, יש בו גם זרימה של מים, יש בו גם היסטוריה, כי יש את הקבר, אחוזת הקבר של יהושע חנקין ואשתו אולגה, ואתר מאוד מעניין מבחינת הממצאים שיש בו.
כן, שימו לב שלפעמים גנים לאומיים, שמורות טבע, אתרי נופש, לפעמים הם בערבוביה ביחד, אבל לכל פונקציה יש את החוקים שלה ואת האתרים שלה. אנחנו ממשיכים לעוד אתר ארכיאולוגי והוא בית שערים. העיר הזאת, העיר הקדומה הזאת, גם מתקופת התלמוד התפרסמה בגלל שמי שהתיישב בה הוא הרב הגדול רבי יהודה הנשיא, שהוא למעשה היה המנהיג הדתי הרוחני באותה תקופה, והוא זה שחתם את המשנה והוא ביקש להיקבר שם. ומה שאנחנו רואים בתמונה זה את הפתח של אותה מערה שבה נקברו עוד אנשים וגם רבי יהודה הנשיא ביניהם. אנחנו נראה סרטון קצר. אנחנו היום גם מטיילים וגם קצת סופגים היסטוריה. גן לאומי בית שערים באזור של טבעון הוא אתר עתיקות מרתק שמוקף בטבע, מומלץ בכל השנה. בוא נראה. יאיר, מה זה המקום העתיק הזה? המקום העתיק הזה נקרא הגן לאומי בית שערים. ואנחנו רואים פה מערה חצובה בסלע. ובתוכה יש מערות של אנשים שנקברו עוד מימי התקופה הסנהדרין. המקום הזה מציע הדרכות בחינם. אמנם הכניסה היא בתשלום, אבל ההדרכות הן בחינם. אנחנו בעצם פונים לכולם, כי מה שאנחנו רוצים להעביר כאן זה מורשת של עם ישראל, מורשת יהודית וישראלית כאחד, ואם הקהל חפץ גם לשחוט וליהנות, אז יש לו גם פתרון, כפי שאתם רואים, לפיקניק. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים לעוד שריד ארכיאולוגי, והוא כתובת. כתובת רחוב היא כתובת פסיפס ענקית שנמצאת בקיבוץ עין הנציב. היא כבר לא נמצאת שם. את הכתובת לקחו והיא נמצאת במוזיאון ישראל. אבל מה שיש בעין הנציב זה שחזור של אותה רצפה, אותה כתובת מאוד גדולה, 12 מטר רבוע הגודל שלה. אין כתובת יותר גדולה ממנה בארץ. והיא הייתה בכניסה לבית כנסת קדום, ואת הכתובת, כפי שאמרתי, אפשר לראות במוזיאון ישראל. ומה שאתם צריכים, המשימה שלכם, היא לפענח, למצוא, לגלות מה כתוב שם בכתובת הזאת. אז אתם מחפשים ברשת ומגלים מה המסר. זאת תמונה של הכתובת, ואנחנו נצא מכאן להפסקה עם המשימה שקיבלתם. Thank you.
חזרנו אחרי ההפסקה. אני מקווה שהצלחתם לפתור את המשימה, תשלחו אותה אל המורים שלכם. אנחנו ממשיכים לאתר הבא, אתר נהריים בגשר. האתר הזה הוא אתר היסטורי, אפשר לראות בו את תחנת הכוח הישנה שמייצרת חשמל על בסיס מים, תחנה הידרואלקטרית, והיא תחנה שנבנתה באזור 1927. מי שיזם את הקמת התחנה היה הזקן מנהריים, זה היה הכינוי שלו, פנחס רוטנברג, ובאמת הצליחו להקים שם את התחנה, אך היא לא עבדה כל כך הרבה זמן. יחד עם המורים שלכם תחקרו ותבדקו מה קרה שם מבחינה היסטורית. כיום, מבחינה תיירותית, אפשר לבוא ולראות את המיצג שממחיש את הפעילות של התחנה ואת הסיפור של גשר הישנה והחלוצים שהתיישבו בה. מעבר לגדר, סיור בתיאום עם הצבא, אפשר לעבור את הגדר ו... להסתכל ולהשקיף על ירדן, אז זה מתחבר לנו לתיירות גבולות שלמדנו. שמונים שנה עומדת תחנת הכוח בנהריים שהקים פנחס רוטנברג האגדי, נטושה ומוזנחת. עכשיו מפיחים בשוב חיים כדי להחזיר עטרה ליושנה. רובי המרשלג על ההתרגשות בעמק הירדן. מה זה נותן בלב? הוא דפיקה חזקה מאוד, כי זה באמת 83 שנה, שמיים. לא שהם לא זרמו פה, הם לא זרמו במפל היפהפה שמאחורינו. 83 שנים אחרי שהפסיק לעבוד, מפעל החשמל של הזקן מנהריים חוזר לחיים. הזקן, זקן, הזקן מנהריים, הוא הקים את המפעל. היה מפעל החשמל ההידרואלקטרי הראשון בארץ ישראל. תחנת כוח שקמה בהרבה מאמץ ויזע בעמק הירדן, שכבר אז היה לא הט. התחנה בנהריים, חזונו של פנחס רוטנברג, אבי חברת החשמל, עבדה מעט מאוד שנים, אבל השאירה כאן תזכורת בדמות מבנה בטון גדולים וברזלים חלודים על הגבול הירדני. התחנה עצמה נמצאת כיום מעבר לגדר, וכדי לצלם אותה צריך לעבור דרך החיילים הירדנים. כיף אלחל? דלה, תבן. אהלן. עלי סמירובי. הרעיון היה פשוט, לרכז את המים של שני נהרות, הירדן והירמוך, לאגור אותם בברכה גדולה ואז להפיל אותם בעוצמה לתוך טורבינות גדולות שיצרו חשמל. אלא שמלחמת העצמאות קטעה את החלום. כבר עשרות שנים המקום עומד בשיממונו, איש לא מתעניין בשלדי המבנים ובסיפורים של פעם. לא מכבר החלו לשקם את הירדן הדרומי, שבמשך שנים זרם בו כילוח דק של ביוב, ובמסגרת הזאת הוחלט להזרים מחדש מים אל מפעל החשמל, מאז ותיקי העמק באופוריה. בעמק הירדן מים זה דבר מרשים, ובכמויות כאלו שהם עוד יגדלו לקראת החורף, ואתם מוזמנים. תשמע, זה מראה יפה הדבר הזה. אין מפלים כאלה בארץ ישראל בקיץ. אין. רק פה. כשהיינו ילדים היינו פה מתרחצים בכמויות, אנחנו מתנדבות בעירום, עשינו חיים. אני מגיעה הנה בבוקר, אני שומעת את רעש המים. זה מרגש אותך לעמוד כאן ולשמוע את שעון המים? כמעט לא נותן לי את האפשרות לדבר. מאוד מרגש, מאוד מחיה את המקום. אין ספק שהסיפור של מחזירים את המים לנהריים הוא חלק מתפיסה הרבה יותר גדולה של כל התיירות הזאת. אם אנחנו מסתכלים בכלל על מסכר דגניה עד נהריים, 12 קילומטר של ירדן דרומי, בחזון זה הפארק הגדול הבא של מדינת ישראל, עם מסלולי אופניים, עם אתרי קמפינג, עם מסלולי טיול. אז אמנם המים לא שוצפים כמו פעם והחשמל לא זורם, אבל מי יודע, אולי אחרי 80 שנה עמק הירדן התעורר בזכות חזון של יהודי אחד מלפני 100 שנה כמעט. הזקן, זקן, הזקן מנהריים, הוא הקים את המפעל. לא היה שם כלום, לא היה היו... אנחנו ממשיכים לאתרים הבאים, אתרים תיירותיים באזור. קיר ירושלים בשלוחות, קיר שנבנה על ידי אומנית שהיא הביאה את כל המוטיבים הירושלמים לקיר הזה. הרבה מאוד אנשים באים להצטלם ליד הקיר המיוחד, וזה הקיר. אנחנו ממשיכים במפה, אתם רואים את אזור עמק
כחרוד, ואנחנו ממשיכים עכשיו לדבר על האתרים כאן. אנחנו מגיעים לשמורת הגלבוע, שמורת טבע שנמצאת במדרון של הר, וממנו אפשר לראות את הפריחה המדהימה של הפרחים באביב, במיוחד בולט שם אירוס הגלבוע. בואו נראה איך זה נראה. פרח נדיר ומיוחד וכמובן מוגן. אנחנו ממשיכים לניר דוד. באזור ניר דוד יש כמה וכמה אתרים תיירותיים, בואו נעבור עליהם. אנחנו מתחילים מגן לאומי גן השלושה, הסכנה, שזה אזור של פארק מים עם מעיינות חמימים ובריכות רחצה. במתחם יש גם מוזיאון ארכיאולוגי ויש גם מוזיאון התיישבות שמתאר את יישובי חומה ומגדל. אנחנו נתחיל בסרטון על גן השלושה. היום נטייל בגן לאומי גן השלושה, הסכנה. נתחכה אחרי חלוצי חומה ומגדל ונשחה במאה המעיינות הנעימים. איפה אנחנו? אנחנו נמצאות באתר חומה ומגדל, שהוא חלק מהמתחם של הסכנה. חלק מהכיף במקום זה שלא רק צופים, אלא גם משתתפים. לובשים בגדים של חלוצים ויוצאים להסתכל על האתר. אחרי שהתלבשנו, אפשר לעלות למגדל. רגע, אבל מה זה בכלל חומה ומגדל? הסיפור מתחיל בכלל שהבריטים עוד היו בארץ, והיהודים עלו לנקודות התיישבות. אחת הנקודות הייתה כאן, והאתר שאנחנו נמצאים בו הוא שחזור של הנקודה הזאת, שהייתה הראשונה וקמה ב-1936. החומה בעצם הקיפה את הצריפים, ובנו מגדל שעליו אנחנו הולכות לטפס. אנחנו עכשיו על מגדל התצפית, שהוא היה מאויש 24 שעות ביממה. מכאן הם יכלו לראות אם באים אויבים, וגם לשמור על החברים שעובדים בשדות. את רואה את ההר הגבוה והגדול הזה, זה הגלבוע. לרגליו נמצא עמק חרוד, שמחבר את עמק ישראל ועמק בית שאן. אנחנו נמצאות עכשיו במכבסה. וזה יענה לך על מה זה הדבר הזה. ממש אפשר להתנסות ולחבש בגדים כמו פעם. מוכנה? כן. יאללה, תחיל לך גלי. זה צריף המגורים.
אנחנו יכולות לראות את המיטות, את התקרת פח. בכלל, הם חיו כאן בלי מזגנים, בלי תנורים, את החיים הפשוטים. כן, ממש חם פה, איך הם הצליחו לחיות פה? כן, גם להם היה חם, אבל אל תשכחי שיש פה את הנחל למטה. רוצה לרדת? בטח. שתי דקות הליכה ואנחנו שם. יודעת איפה אנחנו נמצאים עכשיו? כן, אנחנו בסחנה. בסחנה, נכון, או בשם השני שלו, גן לאומי, גן השלושה. המים פה ממש כחולים, הם נראים ממש קרים. האמת שהם לא קרים. מעניין לדעת שהמים פה בטמפרטורה קבועה של 28 מעלות כל השנה. אם נסתכל לכיוון ההוא, נוכל לראות את המעיין שממלא פה את הבריכות. אבל נראה לי שכדאי ללכת לבדוק אותו מקרוב. מה את אומרת? יאללה, בוא נלך. יאללה. כן, אכן נראה ממש כיף להיות שם עכשיו. אז זה באמת, כמו שראינו בסרטון, המוזיאון הארכיאולוגי, שאפשר לראות בו שרידים מכמה תקופות. בואו ניכנס לעוד הצצה במוזיאון. ברוכים הבאים לסחנה, גן השלושה, הפתוח בכל ימות השבוע ובמשך כל השנה. בין שלל האטרקציות באתר, תוכלו לסייר גם במוזיאון עקבות בעמק, הכולל שני אגפים. באגף הראשון, תוכלו לבקר במוזיאון לארכיאולוגיה אזורית וים תיכונית, המחולק לארבעה אולמות שונים ומגוונים. במוזיאון ניתן למצוא פריטים שמקורם החל מהתקופה הפרה-היסטורית ועד התקופה הערבית. תוכלו להתרשם ממוצגים שמקורם ביישוב העברי, ששכן במקום בו אתם עומדים כעת. הידעתם? המוזיאון זכה לחשיפה בינלאומית, ופריטיו זכו להיכנס לטיים מגזין, כתב העת היוקרתי והמכובד בתחומו. כעת אנו נמצאים באגף השני, אתר חומה ומגדל. האתר הוא שחזור בגודל טבעי של תל עמל, ראשון יישובי חומה ומגדל, ומאפשר הצצה ייחודית אל העבר. תוכלו לטפס למרומי המגדל ולהשקיף אל עבר העמק הפורח. ממערב למוזיאון תמצאו תחנת קמח עתיקה שפעלה בכוח המים עד לתחילת המאה הקודמת. אגב, הכניסה למוזיאון חופשית לקהל המבקרים במקום. הסחנה גן השלושה, הרבה יותר ממה שחשבתם. גני חוגה הוא אתר נופש, גם שם יש זרימה של מים ואפשר להגיע עם ילדים קטנים, אפשר לדוג, אפשר לעשות שם קמפינג. אתר שהוא מאוד מאוד מומלץ למשפחות. נחל הקיבוצים זורם לרגלי הגלבוע, גם באזור של קיבוץ ניר דוד. כפי שאתם רואים, זרימה קבועה של מים. פארק המעיינות, גם שם באותו אזור, בפארק המעיינות יש לנו זרימה של שלושה מעיינות. נחל הקיבוצים ניזון מהם, וגם שם אפשר לבוא ולהשתכשך בבריכות, לשחות, לצפות בציפורים, לעשות פעילויות אחרות של אופניים או רכבי גולף קטנים. בואו נראה את הסרטון. עוד אטרקציה מעניינת היא גן גורו בניר דוד.
פארק של עשרות קנגורו חופשיים מסתובבים, ציפורים מאוסטרליה, מאוד מתאים לילדים. אפשר להאכיל שם את הטוקים וללטף את הקנגורו. נסכם בסרטון קצר שממחיש לנו את כל האתרים שראינו. לצאת אל הטבע עם כל המשפחה, לטבול במעיינות צלולים, לרכב על אופניים בשבילים פסטורליים ולקפץ עם קנגורו בין העצים. כאן בארץ, בפארק המעיינות ניר דוד. עלו על הרכבת וסעו לטייל. עמק המעיינות הוא מהאזורים הירוקים והיפים בישראל. זהו יעד טיולים נפלא ופסטורלי לכל המשפחה במשך כל ימות השנה. מתחילים את הטיול במסלול רגלי וקליל בנחל הקיבוצים. נחל איתן הזורם דרך ריכוזי בריכות קטנות, בהן ניתן לשכשך רגליים ואפילו לשחות. הלכתם מספיק? בפארק המעיינות תוכלו לשכור אופניים ולצאת לרכיבה בדרכים קלות ונוחות, להשתכשך בבריכה טבעית ולעצור לפיקניק משפחתי בצל חורשת האקליפטוס. שם תוכלו ליהנות מהטבע במלוא עוצמתו ולמלא מצברים ליעד הבא. אוהבים בעלי חיים? מי לא? היעד הבא והאחרון במסלול שלנו הוא גן גורו. 16 דונמים של פארק ייחודי שמרכז בתוכו בעלי חיים וצמחייה אוסטרליים. כאן תוכלו ללטף ולהאכיל קנגורו, להתאהב בקואלות, להתרשם מהטוקים הצבעוניים, וגם ללכת לאיבוד במבוך הצמחייה, גן עדן לילדים, וכן, גם להורים שלהם. אחרי יום מלא חוויות מענות, כל שנותר הוא לנסוע ברכבת וליהנות מהדרך הביתה. אוקיי, יש באזור עוד אטרקציות, כמו למשל מה שראינו על גני חוגה, ויש ברווזים בכפר, שזה מרכז מבקרים. דיברנו בעבר על תיירות חקלאית, איך החקלאים מזמינים אנשים לבוא ולראות את המשקים שלהם. אנחנו רוצים להגיע לנושא של הצפרות. צפרות הוא מושג מאוד חשוב, אתם צריכים לזכור אותו. בצפרות בעצם אנחנו צופים בציפורים. עכשיו, באזור המדובר, בכלל בכל אזור השבר הסורי-אפריקאי, הציפורים, זה מסלול הנדידה שלהם מאירופה לאפריקה. בחורף קר באירופה, הן עוברות את כל המסלול הזה עד לאפריקה. בקיץ חם באפריקה, הן חוזרות חזרה לאירופה. ולמה דווקא בשביל הזה, במסלול הזה? כי זה אזור שהוא מאוד חם, האוויר החם עולה למעלה, מאפשר להם לדעות על האוויר ובצורה שכמה שפחות להפעיל את עצמם. האזור הזה כמובן הוא גם אזור כפרי, שקט יחסית, יש בו מקורות מים, אין שם ערים או מפעלי תעשייה, זה מאוד נוח לציפורים. בכפר רופין יש לנו תחנה כזאת שהיא מרכז צפרות, שם אפשר להגיע, לצפות בציפורים, לעשות טבעת על הרגל, ללמוד עליהם. הטבעת על הרגל נועדה לחקור את הציפורים, לגלות לאיזה מרחקים הן נוסעות ועפות, ומתי הן חוזרות, מה המשקל שלהם, ככה אפשר לעקוב ולבצע עליהם מחקר. אנחנו נצפה בסרטון אחרון ואחריו משימה. אתם יכולים להמשיך ולחקור בנושא הזה של הציפורים, יש המון סרטונים ברשת. המשימה שלכם, לתכנן
טיול לשלושה ימים למשפחה, זוג וארבעה ימים באזור העמקים. אתם צריכים למצוא להם מקום לינה אחד וסביבו אטרקציות שיתאימו לכל המשפחה. רק תזכרו לא להעמיס יותר מדי אטרקציות. תמדדו כמה זמן צריך להיות בכל אחד מהאתרים, מה הזמן המומלץ להיות בכל אחד מהאתרים. את המשימה תשלחו אל המורים שלכם. תודה שהשתתפתם בשיעור.